שלום לכם. היום אתייחס שוב למונח חמשת הטיבטים. חמשת הטיבטים הם חמישה תרגילי יוגה או חמישה טקסים מקודשים לטיבטים. אני בשלב זה מתייחסת אך ורק לטיבטי הראשון, ומכיוון שיש לי תיקון קטן, תיקון גרסה, גרסה שלי, אז אני קוראת לזה הטיבטי הראשון על פי ג'ודית, או בעבר קראתי לזה הטיבטי הראשון על פי יהודית. ובכן, כדי לבצע, יש לה לעמוד. לעמוד עמידה נוחה. ידיים לצדדים בגובה כתפיים. האצבעות צמודות וכפות הידיים כלפי הרצפה. סיבובים דרך כתף. במקרה שלי דרך כתף שמאל, כי נולדתי בישראל, שהיא מצפון לקו המשווה. אחר כך אסביר את הנושא הזה. אני מתחילה להסתובב. סיימתי את החלק הראשון ועוברת לחלק השני. עמידת פיסוק, כפות רגליים מגבילות, ברווח של 10 סנטימטרים. הידיים למותניים, 4 אצבעות קדימה והאגודלים מאחור. נשימה, שאיפה דרך אף, כמו שמנפחים בלון, עד שאין לי יותר מקום. ועכשיו אני נושפת דרך הפה. השפתיים מעוגלות בצורת O. אני למעשה גם קצת שולחת אותן לפנים, כאילו שאני רוצה לתפוס משהו, איזשהו ענב או משהו, ואז זה יוצא. שאיפה. נשיפה. עד שאין לי יותר מקום, עד שנשפתי את כל האוויר עד הסוף. זה מתבצע פעמיים. עכשיו אדגים שוב ברצף את הכל. ידיים כפי שהסברתי קודם ו... זה הכל. עכשיו מספר הסברים. הסתובבתי דרך כתף שמאל מכיוון שנולדתי בישראל, כפי שציינתי קודם, וזה מצפון לקו המשווה, ולכן הסתובבתי דרך כתף שמאל. מי שנולד לטענתי מדרום לקו המשווה, עליו להסתובב בדרך כתף ימין סביב ציר הגוף. בספרים משום מה כתוב שכולם צריכים להסתובב דרך כתף ימין. זה ביחס לסיבוב, אבל למה זה? בגלל כיוון זרימת המים. אני שולחת אתכם למטבח או לחדר האמבטיה למלא קצת מים בכיור עם פקק, לסגור את הכיור עם פקק קודם, ואז לפתוח, לשחרר את זה לביוב ולראות שכיוון הזרימה, המים זורמים לביוב בצורת ספירלה. מצפון לקו המשווה זה בכיוון אחד, מדרום לקו המשווה בדיוק אותו ניסוי ייתן תוצאה הפוכה, זאת אומרת ספירלה בכיוון ההפוך. זה ביחס להערה שלי לתיקון של כיוון הסיבוב סביב ציר הגוף. מתי לבצע את זה? בוקר או ערב או גם וגם. במקום מואר, מרווח,
לבוש נוח, נקי, מקום נקי, לפני האוכל, זאת אומרת על קיבה ריקה או על קיבה פנויה. מה שזה עושה, זה מחזק, מרגישים את זאת מיד, זה נותן המון חיוניות לגוף, מתחילים את היום לגמרי אחרת. אפשר להגיע עד 21 סיבובים רצופים, לא לבצע יותר מ-21 סיבובים רצופים. זה יכניס את הגוף למצב שמעבר למה שצריך. זה יכול להתבצע בכל מקום כפי שראיתם. אורך פחות מדקה. תוצאות מדהימות. נסו ותראו בעצמכם. ואם תאהבו, למדו גם את החברים שלכם. עד כאן להפעם. להתראות בווידאו ההנחייתי הבא.